שלום לכם, היום בעושים סדר חדש. מחקר חדש בדק את תגובות המוח של יהודים וערבים למראה הסבל של הצד השני. עורך המחקר דוקטור יוני לוי על אדישות מוסרית כתחושה נרכשת. כבר שנים מדברים על הפערים בבריאות בין המרכז לפריפריה, אבל אי השוויון לא ממש נסגר. הפרופסור נדב דוידוביץ' ובקר עוואדה על החלטות יפות וביצוע כושל. הפעיל החברתי פיצ'י דובינר החליט לא לשלם תשלומי הורים, לא משום שהוא לא יכול לעמוד בהם, אלא משום שלדעתו הם לא צודקים. הוא יהיה כאן כדי להסביר למה. המדינה היחידה בעולם שבה אפשר לאמץ ילדים באופן מסודר, פחות או יותר, היא רוסיה. אסנת רבלסי ושירלי ליגום, שאימצו ילדים בדרך הזו על סרט שמתלווה לתהליך מאוד מאוד לא פשוט. עושים סדר חדש. מיד מתחילים. מחקרים מראים שאמפתיה, כלומר רגש הזדהות עם סבל של מישהו אחר, הוא תהליך שאפשר לזהות ממש במוח. באוניברסיטת בר אילן ביקשו לבדוק איך התהליכים האלה עובדים אצל יהודים ואצל ערבים, כל אחד ביחס לסבל של הקבוצה השנייה. שלום לדוקטור יוני לוי, מרכז גונדה לחקר המוח, אחד מעורכי המחקר. שלום גל. מה בדקתם, מה שאלתם ומה מצאתם? אז קודם כל במחקר הזה בדקנו בפעם הראשונה איך הסכסוך הישראלי-פלסטיני משפיע על המוח שלנו. זה ממש כימי? ממש... כימי, נוירולוגי, ממש עצבי? לראות את התהליכים המוחיים. בעצם אצל בני אדם אי אפשר ממש לראות את הכימיה וכל זה, אבל כן אפשר לראות את האזורים שנדלקים, את הדרך שבה הם מתקשרים אחד עם השני. אז מה שעשינו ספציפית זה שבדקנו איך האמפתיה של בני נוער יהודים וערבים קורית אחד אל השני, בעצם במוח שלהם. ומה גיליתם? ומה שעשינו בעצם את המחקר בשלושה שלבים, והשלב השלישי זה השלב שהוא עדיין בתהליך, אבל השני שלבים הראשונים אני אדבר עליהם. בשלב הראשוני זה היה מחקר מוח, ובו הזמנו כ-100 בני נוער יהודים וערבים להשתתף במחקר מוח במעבדה של פרופסור רות פלדמן, ושם הזמנו אותם למכשיר שנקרא מג, שהוא המכשיר היחיד שנמצא בישראל. שבודק? זה מכשיר שמאפשר לנו לראות את הפעילות המוחית. אוקיי, אבל מה מצאתם? תתאר לי כבר. בוא נגיע לתכלס, לא לפרטי פרטים. התכלס, יש די הרבה ממצאים, אבל התכלס זה... ליבנו גס אחד בשני, הסכסוך. אוקיי, אז... הסכסוך ארוך השנים שחק את האמפתיה? אז אני אצטרך להסביר את זה בהדרגה. אז קודם כל, בני הנוער ראו תמונות של אנשים שנמצאים בכאב. ועכשיו אנחנו יודעים ממחקרי מוח קודמים שכשרואים כאב, המוח שלנו מייצר אמפתיה לכאב של האחר. ופה הראינו להם תמונות של כאב, שזה בעצם משהו שמאוד רלוונטי למציאות היומיומית שלנו. נגיד שאנחנו רואים אנשים בפיגועים או נדקרים, אז בעצם פה הראינו להם גם תמונות כאלה, אבל בתמונות הראינו להם חלק מהאנשים בכאב היו ערבים וחלק היו יהודים. ומה שאנחנו ניסינו לבדוק זה לראות איך המוח גם של הנבדקים היהודים וגם הערבים מגיב לתמונות האלו. ומצאנו שכאשר הם ראו תמונות של בני העם שלהם או הקבוצה שלהם, אז הם הגיבו בתגובה האמפתית הטיפוסית. אבל כשהם ראו את בן הקבוצה האחרת, לדוגמה כשיהודים ראו ערבים בכאב, או כשערבים ראו יהודים בכאב, אז בעצם בהתחלה, לחצי שנייה, המוח הגיב עוד באמפתיה, אבל כעבור חצי שנייה, פתאום הוא קיבע את האמפתיה הזו. והמסקנה היא? המסקנה, תגידי לי את, זה בעצם, אנחנו רואים שהעבודה הפוליטית, בוא נגיד ככה, שהעבודה הפוליטית על התודעה שלנו, משפיעה על המוח שלנו, על התגובות שלנו, מכבה את האמפתיה האנושית המוסרית הבסיסית. כן, הייתי אומר שהחשיפה, לגדול בקונטקסט של הסכסוך פה, ביומיומי, זה משפיע על המוח שלנו וגורם לכבות את האמפתיה. אפשר להדליק אותה מחדש? מה צריך לקרות כדי שהיא תדלק מחדש? אז זהו, מעבר לכך אנחנו גם בדקנו אם יש קשר בין הכיבוי של האמפתיה הזו, לבין איך שבני הנוער היהודים והערבים מרגישים אחד עם השני
וגם על מוכנות שלהם לפשרות בהקשר של הסכסוך. ומצאנו שהיה קשר ישיר בין השניים, כלומר, ככל שהיה להם יותר אמפתיה במוח לעם האחר, אז גם שהם נגיד ניהלו שיחה כמו שאנחנו מנהלים כרגע, אז היה להם גם פחות עוינות אחד כלפי השני, וגם היה להם יותר מוכנות להגיע לפשרות בסכסוך. טוב, אפשר לקבל מספרים כדי שנדע מה העתיד שלנו פה? ועכשיו בשלב שלישי של הניסוי שכרגע אנחנו עוד עובדים עליו, שזה מתקשר למה ששאלת עכשיו, זה בעצם אנחנו יצרנו סדרה של מפגשים בין יהודים לערבים במשך כחודשיים, ואנחנו רוצים לראות האם המפגשים האלה יכולים להקטין את העוינות, להגדיל את המוכנות לפשרות, ואולי אפילו להדליק מחדש את האמפתיה שנחבטה במוח. באופן אינטואיטיבי, אני אומר לך שמן הסתם מפגשים יאפשרו יותר מקום לאמפתיה. חלק מהיכולת שלנו להיות גסים, זה לזה, זה העובדה שאנחנו פשוט לא נפגשים כבני אדם, אלא רק כאויבים. אני גם חושב, ולמען האמת יש לנו ממצאים ראשונים שמצביעים בכיוון הזה, אבל עדיין זה לא ממצאים סופיים. אני מאוד מודה לך, מרתק. תודה רבה לך, גל. כבר שנים ארוכות מדברים על הפערים הניכרים בנגישות לבריאות בין הפריפריה לבין המרכז. לאחרונה אפילו התקבלו מספר החלטות שהיו אמורות לסייע בצמצום הפערים האלה, אבל לא כולן יושמו וחלק מהתקציבים כלל לא הועברו. כנס שיערך היום ומחר במכללת ספיר אמור לדון בדיוק בנקודות הללו. שלום לפרופסור נדב דוידוביץ', ראש המחלקה לניהול מערכות בריאות אוניברסיטת בן גוריון, ושלום לבקר עוואודה, אגודת הגליל הערבית למחקר ושירותי בריאות. מה גיליתם במחקר? אנחנו עוקבים כבר הרבה מאוד שנים אחרי הנושא של פערים בבריאות. אני חייב לומר שיש פה חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה. עברנו לשמחתי סוף סוף מהשלב של מודעות לנושא. בהחלט יש מודעות. משרד הבריאות פתח מחלקה שעוסקת בנושא של פערים בבריאות. התחילו להינתן תקציבים, אבל לצערי, הרבה מאוד דברים שהצליחו, כמו מודל של תקציבים להביא רופאים ואחיות לפריפריה, הצליח בצורה יוצאת דופן. 2 מחלקות נפתחו בסורוקה, הגיעו אחיות, נפסק, לא נמצא בתקציב עכשיו, מודל שעבד בצורה מדהימה, היה על זה דיון בכנסת שבוע שעבר. ניתנו תקציבים לבית חולים סורוקה, עוד 98 מיטות ועוד מיטות שיקום, בית חולים נוסף. ראינו את ראש עיריית באר שבע, נכון, בוכה רוביק מדם בכנסת, ואומר, אלה לא עניינים של מה בכך, אלה עניינים של חיים ומוות. נכון, אבל הנקודה היא שאנחנו הצלחנו סוף סוף להביא להחלטות ממשלה עם תקציבים, ובסוף זה מה שאמר ראש עיריית באר שבע שבוע שעבר בכנסת, הוא מרגיש שמכדררים את האנשים, שזה אומר העברנו את הכסף, זה אומר לא קיבלנו את הכסף. החליטו להעביר כסף, ועכשיו מכדררים בו במקום להעביר אותו ולהציל חיים. נכון. והמשמעות היא, כשאנחנו מדברים על פערים, בואו נפרוט את זה לחיים. בואו נראה מה המשמעות של זה. כשאנחנו מדברים בעצם על תקציבים שלא עוברים ועל אפליה, אנחנו מדברים על אוכלוסיות שמתות יותר וחולות יותר. נכון. אני חושב שאי אפשר לדבר על פערים במערכת הבריאות בישראל, בלי לדבר על החברה הערבית. אי אפשר לדבר על פערים בצפון או בדרום, בלי באמת לנגוע במה שקורה בחברה הערבית בפנים, שלצערי קצת מתעלמים ממנה, לא רואים את הבעיות עצמם, שגם כשמדברים על הצפון, מדברים על הצפון אולי היהודי, שגם חסר בו המון תשתיות, וגם כמובן בדרום. אני יכול להגיד מסקרים שאנחנו עשינו באגודת הגליל, שלצערי אנחנו צריכים לעשות כחברה אזרחית, סקרים על החברה שלנו כדי לדעת מה המצב שם, וזה הסקרים, וזה הסקר שעומד כאן, זה הסקר בעצם הכי מעודכן היום במצב שיש נתונים ממש קשים. מה הוא מגלה? למשל, בוא נגיד 30% מעל גיל 21, לפחות יש להם מחלה קרונית אחת, ש30% מהאנשים האלה לא יכולים לקנות, לפחות לא קנו תרופה פעם בשנה. אפילו נתונים של משרד הבריאות, שתוחלת החיים, גם בין ערבים ויהודים, יש איזה 4.5 שנים, 5 שנים, שתמותת תינוקות זה פי 3 אצל הערבים. בנגב זה 11 לכל 1,000 לידות חי, לעומת בממוצע היהודי זה 2.2. זה גם תשתיות, זה גם מודעות. דרך אגב, אני מזהה את זה לא רק דווקא אצל הערבים ויהודים, זה אצל חלשים ועשירים. אני יכול להגיד, למשל, אצל יהודים גם, ש40% לא יודעים לצרוך את הזכויות שלהם, לא יודעים הרבה על הזכויות שלהם. ואם אני רוצה לאפיין אצל איזה יהודים אלה, זה יהודים שנמצאים בסולם 1-4, כמו הערבים שנמצאים ב-1-4, שנמצאים דווקא בפריפריות. זאת אומרת, שם יש שוויון, באי השוויון מתקיים השוויון הזה. בדיוק, מתקיים, זה קבוצות שלא יודעים גם לצרוך את הזכויות שלהם,
וגם לא יודעות, אין להם אפילו ידע בסיסי. אצל היהודים, בוא נגיד, 40% לא יודעים. וגם אם יודעים את הזכויות, כשאתה מחכה בתור לרופא, גם אם אתה מאוד מאוד חולה, והתור הוא מכאן, איך אומרים, מכאן עד הנצח, אז אתה, אם ידך משגת, אתה תלך לרופא פרטי, ואם לא, אתה פשוט תישאר חולה ומצבך יחמיר. נכון, אבל אני חייב לומר שאני כן רואה שינוי מאוד דרמטי במודעות של האוכלוסייה. אתמול אנחנו מסיימים קורס שהתקיים יחד עם רופאים לזכויות אדם ועם אג'יק ועם אגודת הרופאים הערבים בנגב. זה קורס שהוא בנושא של צדק חברתי ובריאות לפעילים חברתיים. ערכנו אותו על פאנל יחד עם קופות החולים בנגב וחשבנו יחד איך לעשות פתרונות משותפים, איך לבוא ולעשות גם בנושאים של קידום בריאות. זאת אומרת שלאוכלוסייה היום אכפת, והם לא רק מטילים את האחריות על משרד הבריאות, אלא הם רוצים לבוא ולעבוד ביחד. ואני כן חושב שיש פתיחות. אני כן אבל חייב לומר דבר אחד, כל הנושא של עישון סיגריות, שהוא מאוד מאוד חמור בפריפריה וגם לצערי בחברה הערבית. ואני חייב לומר בשבוע הזה, אחרי התחקירים שהיו לגבי משרד הבריאות, אני יוצא כאן בקריאה, אנחנו ניסינו לקדם איגוד רופאי בריאות הציבור 5 חוקים בשנים האחרונות, הנושא של עישון, כולל הנושא של עישון ליד גני ילדים וצמצום מודעות ופרסומות של עישון. אני קורא מכאן כדי לבוא ולהפריך את כל האשמות האלה, שמשרד הבריאות ייקח את החקיקה הזאת, כי הנושא של עישון ועוד נושאים בריאותיים אחרים, זה אחד מהדברים שמאוד משמעותיים בצמצום פערים בבריאות. אם אנחנו נצליח לעשות קידום בריאות, מניעת עישון, פעילות גופנית. בכלל מניעה, כן. בכלל מניעה. למשל, סקרים מצביעים שמספר חולי סכרת, סכרת בכלל היא מגפה בקרב נכון. האוכלוסייה הערבית, וזה כן קשור למודעות לרפואה מונעת. נכון. סכרת זה, קודם כל, לא מספיק להגיד שניסו לעשות, איך עושים את זה, לא מספיק לתת תקציבים או לעשות איזו תוכנית מסוימת לחברה הערבית, צריך גם לשתף את החברה הערבית, את אנשי המקצוע בחברה הערבית, וגם חברה אזרחית. צריך להבין את הייחודיות התרבותית. ודווקא ברפואה, החוויה שלי לפחות כצרכנית, ששם מתקיים השוויון. זהו. של נוכחות של רופאים ערבים ואנשי מקצוע בבריאות הציבור, לא מעט מהם מהאוכלוסייה הערבית. את צודקת בהחלט, דווקא בנושא הזה יש לנו המון מה לתרום, אבל אנחנו לא תורמים כי אנחנו לא שותפים. למשל, הנה בוועדת הגרוטו שבדקה את כל נושא במצב הבריאותי בצפון, לא היה אף גורם מקצועי ערבי בתוך הוועדה הזו, למרות ש50% מהתושבים ויותר בגליל הם ערבים. הנה בוועדות של קבלת החלטות בדרג הכי בכיר אין ערבים, במכוני המחקר של משרד הבריאות אין ערבים, ולכן גם על האג'נדה לא נמצאת הבעיה הבריאותית הערבית. ולכן שגם כשעושים תוכנית מסוימת, גם בנושא של סכרת, גם בנושא של השמנה או מחלות כרוניות, צריך לשתף גורמים מהשטח, צריך לשתף גורמים גם שיבינו את הייחודות התרבותית, את הבעיות, איך גם לפנות. למשל, אנחנו מגלים בסקר של ריכז, המכון למחקר חברתי בגליל הגליל, שבעצם המדיה של הטלוויזיה זה לא עובד. צריך לשתף דברים אחרים דרך הסושיאל מדיה, צריך גם איך לנגוע בדברים האלה. ולכן יש צורך באמת לשתף את האנשים. לכל אוכלוסייה דרך כלי ההתקשרות שלה. בדיוק, צריך להבין את זה, לא מספיק. עכשיו, כשהמדינה מחליטה למשל על הקצאות למגזר הערבי, לרווחה האזרחית של ערביי ישראל, האם זה כולל גם את הבריאות? חלק מהתקציבים מנותבים? תחום הבריאות, לצערי, והיה את זה גם דיונים בכנסת, לא נכלל בצורה ברורה בתוך התוכנית שאת מדברת עליה. זה דבר שצריך להצר עליו. אני חייב לומר שאני מאוד מסכים עם חברים בקר, שהנושא של שיתוף האוכלוסייה הערבית הוא מאוד מאוד חשוב. בעיניי חלק מהעניין זה גם לבוא ולהכשיר כמה שיותר אנשי בריאות ערביים. זה נעשה כבר. באוניברסיטת בן גוריון יש לנו עכשיו תוכנית מיוחדת לאחיות. יש גם יותר ויותר רופאים בדואים שמסיימים, ועכשיו אנחנו עובדים במשותף עם אגודת הרופאים הערביים בנגב, שקמה לפני כשנה, עשתה כנס מאוד מאוד מרשים לפני מספר חודשים, והמטרה היא לנסות ולראות איך אותם רופאים יוכלו להשתלב ואחיות בצורה טובה יותר. תרשו לי רגע להיות פופוליסטית, נאמר, בעיניי זה לא פופוליזם, אבל בסדר, וגם אני יכולה לדבר בשבחו של הפופוליזם, אני בעד הפופוליזם, ואני רוצה לשאול אתכם, האם מישהו בדק את מחיר החיים שהאי השוויון הזה מקפל בתוכו? מבחינה כלכלית. לא, כמה מתים בגלל אי השוויון? אני יכול לספר כאן למשל שיש פערים מסוימים, ל1,000 אנשים למשל בשיעורים, 7.5, זה יותר ב2.5% אצל הערבים, תוחלת החיים אצל הערבים פחות ב5 שנים אצל הגברים. יש מחיר, בהחלט, יש מחיר כבד, אפילו יותר מזה, היום יש סקרים שאומרים למשל, בערים הערביות למשל, זה יותר השמנה גם, יותר מחלות, ב30% למשל בנצרת אנשים יותר שמנים, מעל התקן הבריאותי. לצערי, תם זמננו, ציערתם אותי במידה מספקת ליום זה, אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה.
הורים לא מעטים נמנעים לשלם את תשלומי ההורים בטענה שהם גבוהים מדי והם לא עומדים בהם. פיצ'י דובינר, פעיל חברתי מיישוב קציר, מסרב לשלם את התשלומים האלה מנימוקים אחרים. בעיניו הם פשוט לא צודקים. למה בדיוק? שלום לפיצ'י. שלום. למה לא לשלם? זה לא יפה לא לשלם. מה שלא יפה זה להפוך את החינוך חינם לחינוך בכסף חינם. אין מצב כזה, אסור שזה יהיה. אנחנו מפריטים את החינוך מבלי לשים לב. ההורים משלמים ומפריטים את החינוך. כלומר, שאם אנחנו משלמים לדוגמת תל"ן, שזה תוכנית לימודית נוספת, שהם שעות לימוד, 3 שעות בממוצע בשבוע לילד, אנחנו מגיעים בסופו של תהליך, אחרי 12 שנות לימוד, שמי ששילם, קיבל עם ה3 שעות האלה עוד שנה לימודים, מאשר במקומות איפה שלא ניתן לקחת את הכסף הזה. זאת אומרת, שמקומות חלשים יקבלו פחות, ומקומות חזקים יקבלו יותר. ילדים חזקים יקבלו יותר, וחלשים פחות. בגדול, ובנוסף לזה... לא ילדים חדשים, המציאות שלתוכה. המציאות והשכבות המוחלשות, כפי שאנחנו נוהגים לקרוא להם. והבעיה היא שברגע שההורים מוכנים לשלם, גם משלמים יותר מאשר משרד החינוך מאפשר להם. אף אחד לא מתלונן. ואז קורה שבחזקים, באמת חזקים, משלמים עוד יותר. זאת אומרת, מקבלים יותר משנה יותר. מה קורה למי שלא משלם? בעצם מה שאתה עושה, זה אתה קורא למרד של אי תשלום. אני קורא למרד, תשלומי הורים, לא לשלם. מה שקורה מאוד פשוט. בהתחלה היה לי באמת קשה עם הבית ספר, עם המנהלי בית ספר למיניהם. לאט הבינו... זה לא פוגע בילדים? אין מצב שיפגע בילדים. אם אנחנו עומדים עם היד על הדופק, אם מחנכים את הילדים ומסבירים להם למה לא משלמים, תאמיני לי שהילדים רק מרוויחים מזה, מרוויחים חינוך לחברתיות, להיות חברתיים באמת. כי היום כל אחד במדינת ישראל קורא לעצמו חברתי. כשמגיע דוחות של עוני, כולם בוכים. כשמדברים על פערים בחינוך, כולם בוכים. כשמדברים על תשלומי חינוך, מגיע ועדת החינוך של הכנסת, מתנגדת, וכשתגיע הזמן להרים את האצבע, מצביעים בעד. אז מה אנחנו מדברים? בואו נהיה רציניים. אני קורא לשר החינוך, אני קורא לשר האוצר. חברתיות לא מתחילה ונגמרת בפלאפון. מה עם ההוצאה לפועל? מה עם עיקולים? לא יכולים, קודם כל לא יכולים. לא צריך לפחד, לא יכולים לעשות כלום. בראש ובראשונה הם תשלומי מרצון. עכשיו, מה שקורה, מגישים לך את התשלום בצורה שאם אתה לא מבין, ואם אתה הורה טוב, שאתה רוצה שלילד שלך יהיה טוב ויהיה לו חינוך טוב, אז אומרים לך תשלם, רואים את החשבון של הבית ספר, משלמים. בקטן כתוב שזה תשלומי מרצון. ברוך השם עשיתי אולפן, למדתי עברית, הבנתי שמרצון זה אם אני רוצה. ואתה לא רוצה. לא משלם, לא מוכן לשלם. עכשיו, הדרך להוציא את הילדה או את הילד שלי מהשיעורים היא מאוד מאוד קשה. הם צריכים לעשות את זה בתנאים מאוד מסוימים, לכן הם לא יכולים לעשות להם כלום. ואני אומר לך חד משמעית, הילדים שלי בבית ספר יש להם מקום של כבוד, כי יודעים שגודלים ילדים אידיאולוגיים שאוהבים את מדינת ישראל. אני טוען שהחינוך צריך להיות חינם לא רק על פי מה שאני מאמין באופן חברתי, גם בציונות, כתוב, חד משמעית, הרצל אמר, יהיה חינוך חינם. אז למה באים לנו כל הממשלות לשעבר, מתפארים, אנחנו ציונים, הרצל, עושים לנו כל מיני טקסים, בוא נעבוד לפי החוזה המדינה. ובוא באמת נעבוד למען חברה טובה יותר. אני מאוד מודה לך על השיחה הזו. תודה. תודה לך. לישראלים שרוצים לאמץ ילדים אבל מתקשים לעשות את התהליך בישראל מסיבות שונות, פתוח היום למעשה מסלול אחד בלבד, אימוץ ילדים מרוסיה. אבל למרות שלא מעטים ישראלים עוברים את התהליך הזה, באופן טבעי הוא לא ממש נחשף לציבור. הסרט מרוסיה באהבה מלווה 3 מקרים כאלה. שלום לאסנת רבלסי, מפיקת הסרט שבעצמה אימצה ילדה נהדרת מרוסיה, ושלום לשירי ליגום שגם היא אימצה משם ילדה. נראה קודם תחילה קטע מהסרט? שלום! נכנסת ילדה לחדר. זאת הבת שלך. שלום! אידי סקני. אידי סקני. She's boasting of her new things. Ай, как красиво! Мама, поцелуй. Надюша, мама, поцелуй. Ой, молодец, умничка. Скажи, мама. וואו, אלה ממש הרגעים הראשונים.
זה המפגש, הביקור השני שלי, אחרי שלא ראיתי את 3 חודשים. וואו, מהפעם הראשונה לפעם השנייה חלפו 3 חודשים? מהרגע שידעת שהיא הולכת להיות הבת שלך? את יודעת את זה, את מחליטה את זה במפגש הראשון. זאת אומרת, את נוסעת, את רואה תמונה. זה כל מה שאת רואה לפני. את נוסעת לפגוש את הבלתי ידוע. כי התמונה, את לא יודעת מתי היא צולמה, יש פער של זמן. ואז יש, בביקור הראשון את צריכה להחליט. אם כן או לא. ואז, ואת חותמת שאת רוצה, ואז את באה לראות אותה עוד כמה פעמים. אפשר להחליט לא? יש מישהו שאומר לא? יש כאלה שאומרים לא, בטח. זה כמעט ולא קורה, כי המון אנשים כבר כל כך מחכים, ותתפלאי לשמוע, יש גם מקרים שאחרי שכבר מקבלים את הילדה וגם גודלים עם הילד או הילדה, זה מעט, גם לפעמים אומרים לא. מחזירים? בארץ זה לא קרה. בארץ לא קורה שמחזירים. קרה בארצות הברית, וזה אחד הדברים שגם, איך לומר, דפקו קצת את כל התהליך, כי ברגע שיש בעיה אז זה משפיע על כל החוקים בכל המדינות. אבל באופן עקרוני את יכולה, תראי, לפעמים אין חיבור. לפעמים יש נתונים שנותנים על הילד ובאים ופוגשים את הילד האמיתי ומגלים שיש פער והילד הרבה יותר חולה ממה שאמרו. ואז ההורים צריכים לקחת החלטה, אם כן או לא. אבל ברוב המקרים ההורים, אחרי המפגש הראשון, הדבר הזה, סליחה שאני מתעכבת על זה, אבל פתאום נפל לי האסימון מהדברים שאתן אומרות, אז את פוגשת, את מחליטה שזאתי, ואז את משאירה אותה והולכת ל3 חודשים? לא, את רואה אותה כמה פעמים. בכל מחוז, צריך לומר שלכל מחוז יש את החוקים שלו. כמה פעמים, באיזה תדירות וכולי. אני נגיד ראיתי את נדיה פעמיים ביום, במשך 3 ימים, ואז נסעתי. כן, יש להם את העניין הזה שפשוט הם רוצים שתפגשי, אבל הם לא רוצים שתיקשרי יותר מדי. כי? כי את הולכת. כי את הולכת, לפעמים את תגידי לא אולי. וגם לילד עצמו, זה קשה לו. הילד, מה הוא מבין מזה, מה היא מבינה מזה, מה היא לא מבינה מזה. תראי, נגיד, אני זוכרת את הפרידה שלי מנדיה, היא לא דיברה איתי, היא לא התייחסה אליי. אחרי שכאילו כל הפגישות הקודמות, התחברנו ורואים זה, בפעם האחרונה שכאילו היא ידעה. ידעה שמה? שאני הולכת, ואני בוכה וזה, והיא לא מתייחסת אליי. ואז אני הולכת, ולא יודעת למה הסתובבתי, ופתאום היא רצה אליי, וחיבקה אותי, ואז אני נוסעת ל3 חודשים עם לב שבור. וזה בסרט. זה בלתי נתפס הדבר הזה, הלב שלי יוצא ממקומו. זה בלתי נתפס, יש כמה רגעים שם בלתי נתפסים. גם אני חייבת להגיד היה מאוד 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 קשה לעזוב אותה, אבל גם חיכה לי ילד בבית. וזה אולי קצת הבדל באיזשהו אופן, שמצד אחד, שחזרתי הביתה לעדן, היה איזשהו משהו שנתן לי קצת זמן לעכל את הדבר הזה, ולדעת שפתאום המשפחה שלי הולכת להשתנות, והולכת ואיך לעשות את החיבור הזה. למה חשוב לכן לדבר על זה? למה חשוב לכן היה הסרט הזה? למה לחשוף את התהליך הכל כך עדין ורגיש הזה? כי לא מדברים עליו, כי היינו עד עכשיו בסוד. היום ממש ברגעים אלה, אמור לעבור בכנסת בקריאה שנייה ושלישית, הביטול בעצם של הסעיף איסור פרסום של ילדים מאומצים. אבל עד עכשיו יש סעיף איסור פרסום בחוק האימוץ, אז אסור להיחשף. ואני חושבת שזה גם גרם לזה שכל הדיבור היה מאוד מאוד מוגבל, רק לעניין של גילוי הסוד. מתי את מגלה את הסוד? איך תגלי את הסוד? מתי? ולנו, לא שמרנו סוד. נדיה יודעת מהרגע הראשון שהיא הבינה עברית. והיא שאלה, בפעם הראשונה שנדיה שאלה אם הייתה בבטן שלי, או אמרה שהיא הייתה בבטן שלי, ישר אמרה, את לא היית בבטן שלי. זאת אומרת, היה לי מאוד חשוב שהיא תדע את האמת מהרגע הראשון, ולא יהיה... אבל זו חוויה שהיא שונה, היא לא דומה. יש הרבה דברים דומים להורות ביולוגית, אבל זה לא לגמרי, ויש לנו התמודדויות אחרות. ולך יש גם ילד ביולוגי וגם ילדה מאומצת. כן. אני חייבת להגיד שיש לי איזשהו משהו בגלל מה שאני בילדות, ואני לא יודעת בדיוק למה זה קורה, אני תמיד רציתי לאמץ. ואחרי שעדן... את יודעת? כן. ואחרי שעדן נולד, אני ישר רציתי ללכת לאמץ. ובסוף קרה משהו וניסיתי שוב פעם ללדת וזה לא יצא. לי חשוב להגיד קודם כל, וזה כל הנשים שסובלות 1,000,000 הפריות ולא מצליחות ללדת, בא לי להיכנס לבית חולים ולצעוק, חבר'ה,
תאמצו, תעזבו. זה דבר נפלא, זה דבר שלוקחים ילדים שנמצאים שם ואין להם הורות. עכשיו, אנחנו גם אומרות באותו זמן, וחשוב לנו להגיד את זה, כמו העניין הזה של... יש קשיים. יש קשיים. וזה העניין הזה שלא פתאום לחשוב שזה הולך להיות איזשהו פנטזיה, גם עם ילד רגיל. זה לא פנטזיה, זה תהליך קשה, אבל זה תהליך... גם עם ילד שאת יולדת יש תהליך. יש תהליך, ולא... וגם לא תמיד יש כימיה ולא תמיד מתקשרים. כמו שלמשל גילו שלא מדברים על דיכאון אחרי לידה. אז יש גם דיכאון אחרי אימוץ, ויש כל מיני התמודדויות, אבל החוויה של ההורות היא לגמרי שלמה. היא מורכבת. היא שלמה במובן ברמה אני אימא של נדיה, זאת אומרת, אין פה ספקות, אין פה שאלות. גם שירלי עם כל התהליך שהיא עברה, והיא חושפת אותו בסרט, היא אימא של טליה. ובין שני הילדים, הם מרגישים שיש ביניהם הבדל? שאחד מהבטן ואחד לא, ואחת לא? אני מתארת לעצמי שהם מרגישים משהו. לפעמים זה מדובר, והם רבו ביניהם פעם אחת, ועדן הכניס לה, אני נולדתי מהבטן של אימא, וטליה הייתה כזה בשוק. ואני אמרתי, כן, אבל טניה נולדה לי מהלב. ואני חושבת שיש ביניהם את השאלה הזאת, ולטליה בטח יש את השאלה הזאת, לפעמים זה מדובר ולפעמים זה לא מדובר. אבל כמו שאני אומרת בסרט, אז קשר בין איתי ואיתם לא יכול להיות אותו דבר. אני וטליה עברנו סיפור, כמו שלה קשה באיזשהו אופן לדעת, יש את העניין של הנטישה ואת העניין הזה של לבדוק לפעמים, וזה תמיד יהיה. גם לי יש. היא יכולה פתאום לבוא ולהגיד לי, את יודעת מה? את לא אימא טובה, את לא זה, אני באה וביי, אני הולכת. אני לפעמים, יש לי לפעמים, כי לא תמיד אני אימא טובה, לפעמים קשה לי וזה, ואני אומרת לעצמי, וואו, אני כל כך אוהבת אותה וכל כך רוצה שתהיה איתי, עם עדן זה לא יקרה. איתה אולי זה יקרה. וואו. שתמיד הדבר הזה מתחת. את הדבר הזה עכשיו, ולכן היה מאוד חשוב להציל. זה גם חלק מהסיפור הזה. ברוסיה לבד יש 8 מיליון יתומים. נכון, וזה ממש חבל שפוטין כל כך מקשה על האימוץ. ואני ממש, ויש, את יודעת, גם מי שרואה את הסרט רוצה לבוא עם הסעית ולקחת, אבל בטח אנחנו שראינו את הילדים האלה. שנשארים שם. ללכת ולקחת אותם ולהביא אותם. לצערי, תם זמננו, אני חייבת לשים נקודה. אני מאוד מודה לשתיכן מרוסיה באהבה. תודה לשתיכן. תודה לך. זהו, עד כאן עושים סדר חדש להם. תודה שהייתם איתנו להתראות. עדיין רואים ושומעים אותנו. איפה רואים את הסרט הזה? בסינמטק תל אביב ובערוץ 8. אוקיי. ולסרט יש במאית שקוראים לה שירי שחר, שהיא בעצמה אימא מאמצת, ועשתה פה עבודה נפלאה. אז בעצם כולכן, כל השותפות בסרט הזה, זה אימהות שעברו את החוויה. לא, אבל אני רוצה להגיד דרך אגב שאני לא לבד, אני עשיתי את זה גם מבעלי. לא, זה חשוב, זה חשוב. ואת עשית את זה לבד.